היי לבנות איט גירלס החדשות. רגע, עם מי דיברתי בטלפון? איתי. איתך. אני ליבר. אז נעים מאוד. וואו, אני חייבת להגיד, אני דיברתי איתך בטלפון, אני אמרתי לך שאני באמת ממש ממש מכורה לטור שלך. בעיניי זה מהמם שיש דבר כזה שאת מנצחת עליו, זה... אני קוראת את כל הטורים שלך ואת מושלמת ואין עלייך בעולם. לא סתם נראה לי שנמשכתי לכיסא שלך. מתחנפת של החיים. לחלוטין, אישה חזקה. וואי, יכולה לפתוח בית ספר להרמות. זה גאוני. גם על זה אני רוצה אחוזים על הרעיון. אוקיי, היא קיבלה את המקום הטוב בשער. הלוגו יהיה עליה. בול עלי ברגו. אני בעד.